بلادي راجع راجع. בזמן שאזרחי ישראל היהודים חגגו את עצמאותם, פלסטינים אזרחי מדינת ישראל ציינו את הנכבה דרך תהלוכת שיבה סימבולית לכפר הפלסטיני עכו רקלי. לתהלוכה הגיעו אלפים, נשים, גברים, צעירים וילדים מכל רחבי הארץ. הגעתי היום אותה סיבה שאני מגיע בעשור האחרון, זו בעצם צעדת שיבה לכפר שנהרס ב-48, וב-20 שנים האחרונות יש כאקט סימבולי. ביום הזה אז חוזרים ל... חוזרים לאחד הכפרים שעוקרו ב-48. אجيت هون عشان نثبت وجودنا لانه هاي الارض لنا اللي تهجروا اجدادنا وهون اجينا هون عشان نثبت وجودنا انه احنا بعدنا هون. אני בן למשפחת פליטים, לצערים יש שני הצדדים. מהצד של אבא זה כפר לובי, שהיום בעצם זה האזור של צומת גולני ויש שם קיבוץ לוי. סבתא שלי מצד אמא היא במקור מטבריה. גם בעצם המשפחה פוזרה לכל העולם. המפגינים דיברו אמנם על ההכירה והדרישה לשיבה. הם גם היו מסוגלים לדמיין את העתיד והחיים כאן במרחב הקיים. לגבי מה אפשר, איך אפשר לממש את זה בפועל, לדעתי זה מעבר למפלגות הפוליטיות. והסוגיה היא מעבר לסוגיה בירוקרטית של מימוש או לא מימוש. הסוגיה היא סוגיה תודעתית מדרגה ראשונה. שיש אנשים שרוצים לחזור לכפרים שלהם. בואו נזכון דולה תונאית אל-קאומיה, יעיש פיה שעבן, בסלם, בעיד ען כל סרעת דיני וסרעת סרעת אל-מתטרף מכל הטרפין. נזכון ברלמן واحد או ברלמנים מסתقلين. الدوله المكان هذا الجغرافي لا يتسع لا لدولتين من ناحيه سياسيه. انا اتصور تصور انه الحل السياسي هو دوله واحده متساويه بعيده عن كل العنصريه. גם הדרישה של הרבה אנשים שיתנו משטר דמוקרטי, שבו יהיו זכויות לכולם, שיהיו זכויות שוות, שיבטיחו את הזכויות של אנשים. וברגע שנבין שהשווים רוצים לשוב לבתים שלהם, והם לא רוצים לבוא ולהעיף את כל את מי שנמצא פה. בעצם לחזור ולעשות את מה שהציונים עשו לפלסטינים יהיה עוול. אבל מצד שני, העוול היותר גדול זה לא להכיר במה שהציונים עשו לנו. אז אנחנו מקווים שכן יהיה איזושהי אופציה להבנה משני הצדדים, ואז גם נוכל לדבר על איזה שלטון יהיה פה. ואנחנו יכולים להתעקע בעבר בתור בדומיננטיות של האתוסים הלאומיים, אויבים, מושבעים, או של דרך אחרת, לנסות לדמיין עתיד יותר טוב, בזה שאנחנו מנצחים ומצליחים להבנות זהות אזרחית ששני הלאומים חיים בה בתור שווים. עולה כי אין מדובר רק בדרישה לזכות שיבה, אלא גם ברצון לדמיין את החיים המשותפים.